אירופה שבין שתי מלחמות העולם חוותה פריחה תרבותית נפלאה. חיפושי דרך קדחתניים התקיימו בכל האומנויות ובכל מרכזי התרבות הגדולים. בווינה הקים ארנולד שוינברג עם תלמידיו את האסכולה הווינאית השנייה, וניסה להמשיך את ההתפתחות המוזיקלית באמצעות שיטה מהפכנית, שיטת 12 הטונים. בצרפת נוסדה השישייה, ובתוכה מלחינים כמו מיו ופולנג, שחיפשו פתרונות ברעיונות נאו-קלאסיים, מיזוג בין תרבות אירופאית לתרבויות חוץ-אירופאיות. סטרווינסקי מחפש באותו זמן פתרונות בהסתכלות לאחור לסגנון הנאו-קלאסי. ובארצות הברית מנסים לשלב בין מוזיקת עם אמריקאית, ג'אז שחור, רג-טיים ומוזיקה בת זמננו. ובפראג שבצ'כיה יושב ארווין שולהוף וכותב במכתב לאלבן ברג מ-1921. יש לי תשוקה אדירה לריקודים האופנתיים. אני מבלה לעתים לילות רצופים במועדוני ריקודים, מתבשם מההתלהבות הריתמית והחושנית החודרת אל מתחת לאור. חוויות אלה נותנות לי דחיפה יצירתית אדירה. אני אדם חושני, ארצי, כמעט חייתי בתחושותיי. כל זאת, כותב מלחין יהודי צ'כי, יליד 1894, בוגר הקונסרבטוריון בפראג, שלמד אחר כך גם בבתי הספר למוזיקה בווינה ובלייפציג, שהפנים את חידושי האסכולה האימפרסיוניסטית של דבוסי ואת חידושי האסכולה הווינאית החדשה, ויצא להרפתקה של התנסויות שכללו את כל הסגנונות של תחילת המאה ה-20, כולל דדאיזם ואבנגרד נוקשה. כל זה נקטע עם כיבוש צ'כיה על ידי הנאצים. כל עבודותיו הוחרמו ונאסרו לביצוע. וב-1942 הוא גורש למחנה ריכוז בגרמניה. שם מצא את מותו. שנים נשכחה המוזיקה של שולהוף, ורק בעת האחרונה מגלים את יצירותיו, ודור חדש של מבצעים מחזיר אותו אל הבמות. הרביעייה הירושלמית מבצעת בתוכניתנו חמישה קטעים לרביעיית מיתרים שנכתבה ב-1923 והוקדשה לדריוס מיו הצרפתי. היצירה בוצעה לראשונה ב-1924 בפסטיבל של מוזיקה בת זמננו בזלצבורג. היצירה היא מעין סוויטת מחולות בנוסח הסוויטות הברוקיות, אך עניינה הוא ריקודים וקצבים עכשוויים במבט אומנותי ובפירוש אישי מתוחכם. הפרק הראשון, בסגנון הוואלס הווינאי, הוא תרגיל אינטלקטואלי מעניין. איך שומרים על האלגנטיות של הריקוד הווינאי המשולש, כשהקטע כתוב במשקל מרובע של 4/4? המתח הריתמי הזה יוצר אמביוולנטיות סרקסטית הדומה במקצת לרעיון של הוואלס של מוריס רבל. גם כאן וגם שם יש הצהרה אומנותית האומרת הוואלס הווינאי, כי מייצג תרבות אירופאית גדולה, סיים את חייו והתרסק, כפי שהתרסקה התרבות האירופאית הגדולה לאחר מלחמות העולם. הפרק השני, אללה סרנטה, גם הוא מלא באמביוולנטיות ריתמית. הסרנדה, אותו ריקוד לילה ענוג או שיר אהבה סנטימנטלי, מקבל כאן פירוש מקורי בשל המשקל האסימטרי. 5/8, משקל בלתי יציב בעליל. המתח בין אי היציבות הריתמית לבין ההרמוניה המתקתקה והמלודיה הסנטימנטלית לעתים יוצר את האתגר של הפרק הזה. חברי הרביעייה משתמשים בפרק זה בכל קשת הגוונים, נגינה בפיציקטו, נגינה עם קשת הפוכה, לא עם שערות הקשת, ונגינה על גשר המיתרים היוצרת גוון מחוספס ומרוחק. הפרק השלישי, בסגנון צ'כי, עמוס במקצבי ריקוד עממיים ומנגינות המדמות מנגינות עם צ'כיות. הוא מזכיר את התייחסותו של המלחין ההונגרי בלה ברטוק
בשילוב העממי באומנותי. הפרק החמישי והאחרון, טרנטלה, ריקוד עם איטלקי סוחף, מסיים את היצירה. הוראת הביצוע, במהירות מרבית ומלאת אש. אכן, סיום הולם ליצירה צבעונית ומרתקת. Thank you.
Thank you.
רביעיית המיתרים מספר 2 של פרוקופייב חוברה ב-1941 בעיר נלצ'יק שברוסיה, עיר הרחוקה 900 קילומטר ממוסקבה ושוכנת באזור הרי הקווגז, לא רחוק מהים הקספי והגבול עם גיאורגיה. ב-1941 פלשו הנאצים לרוסיה, וכחלק מהמאמץ להגן ולהציל את האליטה האינטלקטואלית והאומנותית של רוסיה, הובהלו אנשים אלה לאזורים מרוחקים של רוסיה עד יעבור זעם. כך מצא עצמו פרוקופייב בנלצ'יק הרחוקה. תוך שהותו שם הוא מקבל הוראה מהקומיסר התרבותי האזורי לכתוב רביעיית מיתרים שבבסיסה מוזיקה עממית של תושבי האזור. פרוקופייב נענה, כמובן, מי יכול לסרב לפוליט בירו המקומי. כאן אנחנו חייבים לעצור ולבחון את מקומו של המלחין בחברה הסובייטית באותה תקופה. כותב חצ'טוריאן, שעמד בראש אגודת הקומפוזיטורים ברוסיה. בברית המועצות המלחין תופס מקום של כבוד. הוא נמצא במרכז תשומת הלב של העם, נוחיותו הכלכלית מובטחת, והוא יודע שעבודתו חשובה או מעורכת על ידי החברה בה הוא פועל. כמו כן, הוא מודע כל הזמן למחויבותו כלפי החברה, כלפי ההיסטוריה וכלפי האנושות כולה. מחויבות לחברה מהי? כתיבת מוזיקה מגויסת? מוזיקה קלה וקליטה? דחיקת הביטוי האישי למען טובת הכלל? ופרוקופייב כותב אף הוא במאמר לאיסווסטיה, העיתון המוסקבאי בנושא זה. אוכל לתאר את המוזיקה של המלחינים הסובייטים כרצינית קלה או קלה רצינית. היא חייבת להיות מלודית, פשטות וישירות מלודית הם חובה, אך היא אינה צריכה להיות טריוויאלית. תם זמנה של המוזיקה שנכתבה עבור מעגל מצומצם של עניני טעם. ההמונים הבאים במגע עם מוזיקה רצינית מצפים שנמלא את רצונם במוזיקה משמעותית. הדרך למציאת השפה המוזיקלית בחברה סוציאליסטית היא קשה ומציבה אתגר גדול למלחין. טעמו של ההמון בחברתנו מתפתח במהירות, והמלחין חייב לכוון את עבודותיו להתפתחות זו. לא פשטנות שמראה על חוסר יושר, אלא בשלות סגנונית המתאימה לתרבות ההמונים. כל זה במאמר משנת 1937. לסיכום, הדילמה הגדולה של המלחינים הסובייטים, איך להיות נגיש להמונים ולא להיכנע לפשטנות ולזילות השפה המוזיקלית. כל יצירה של פרוקופייב לאחר חזרתו לרוסיה ב-1933 מתמודדת עם הסוגיה הזו, וכך גם היצירה הנוכחית שלנו. לרביעייה שלושה פרקים. פרק ראשון, אלגרו סוסטנוטו. לאחר מבוא קצר של כדקה, מציג הכינור הראשון נושא עממי מאזור הקווקז. מנגינה פשוטה, בת מספר צלילים מועט, דיאטונית, בתוך צלילי הסולם המז'ורי, אך מאותרת ברוחו של פרוקופייב בהרמוניה חריפה ודיסוננטית ובמקצב מרש מבודח. בהמשך מתנהל דו-שיח רב-קולי עם הכינור השני, בשעה שהצ'לו והוויולה ממשיכים במקצב מבודח של שיר לכת מקומי. הפרק השני, אדאג'ו, הוא פרק מלנכולי מלא געגועים. בפרק זה מנסה פרוקופייב לחכות באמצעות כלי המיתר ברביעה את צלילה של הקמנצ'ה, כלי מיתר עממי שמקורו באזרבייג'אן ובפרס, וצלילו החד והחודר הרעיד לבבות באזור בו היה פרוקופייב בעת כתיבת היצירה. כדי שצלילי הרביעייה יהיו דומים לצליל הכלי העממי, מנגנים חברי הרביעייה ללא ויברטו, ללא הרעדת הצליל, לפחות
בתחילת הפרק, ובכך יוצרים צבע פשוט ועממי. הצ'לו פולח בנעימה פסבדו-עממית במודוס פריגי, סולם עממי מקומי, ולאחר מכן מצטרפים הכלים הנוספים. המנגינות מאופיינות בסלסולים רבים, קייעות לגוון המזרחי שמעניק להם המלחין. קטעים אחרים נשמעים כאילו מאולתרים, חופשיים מתחושת פעמה ומשקל סדורים, שוב ברוח העממיות ששורה על הפרק כולו. בערך במחצית הפרק משתנה האווירה. הסולם הופך להיות מז'ורי, וחברי הרביעייה בפיציקטו מבצעים מעין ריקוד עממי מלא שמחה. לקראת סיום הפרק חוזרים שוב למלנכוליות העגומה שבה פתחנו. הפרק השלישי, אלגרו, מלא שמחת חיים, המוזיקה נשמעת כלקוחה מעולם המחולות העממיים. הכתיבה לכלים וירטואוזית, בייחוד תפקיד הצ'לו, שמקבל כמה קטעי סולו מרשימים במהלך הפרק. ונסיים בביקורת ברדיו מוסקבה על היצירות של פרוקופייב. המוזיקה של פרוקופייב מלאה בליריות פוריה. הליריקה שלו מלאה באושר אופטימי של אדם המחבק את החיים, שאומנותו נמצאת במרכז הווייתו. הווה נשמח במוזיקה אמיצה זו, אשר ממלאת אותנו באנרגיה שאנו כה זקוקים לה. רדיו מוסקבה. אכן, הרביעייה שלנו מלאה בשמחת חיים וצבעוניות. באשר לדילמות על המלחין ומקומו בחברה, השאלה נשארת פתוחה. Thank you.
Thank you.